יו, או קולדן, מסוכן לציבור, יא. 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 יו, יו. יא, יא. לפני שנה הסניטרים לקחו אותי בכוח בכפייה למקום לא נודע. המאפיה הכי גדולה זאת משטרה. הסניטרים שם מגיעים מיחידות מובחרות מהצבא. רוצים לקלוע אותי כי אני מאוד רשע. אני מסוכן לציבור שתדע. אל תתעסק איתי כי אני ארסק אותך. אמבולנס ושתי ניידות משטרה. לקחו אותי לגיהנום לזירה עם אנשים מסוכנים להלאה. התאמנו שם כמו חיות רעות ונתנו לי מוטיבציה. היה שם יותר טוב מהטיונות, זאת האסוציאציה. יא, גברים אחו שרמוטה ולא כמו השאר, כמו שרמוטות, כולכם נמושות כמו תינוקות. הזעם שלי בסוף יגמור על כולכם, זה כאילו שאתם מתחבאים מהקטיושות. לכו לאלף עזאזל, אתם והזונות שאיתכם. אתם לא גברים, אתם סתם חרקים. אני אעשה מכם קצוץ עד אם תיגעו בי. ואם הולכים למלחמה אז הולכים עד הסוף, וזאת רק ההתחלה, זה עוד לא הסוף. יא, יא, זה עוד לא הסוף. יא, יא, זה עוד לא הסוף. Yeah. Yo. לפני שנה הסניטרים לקחו אותי בכוח בכפייה למקום לא נודע. המאפיה הכי גדולה זאת משטרה. הסניטרים שם מגיעים מיחידות מובחרות מהצבא. רוצים לקלוע אותי כי אני מאוד רשע. אני מסוכן לציבור שתדע. אל תתעסק איתי כי אני ארסק אותך. אמבולנס ושתי ניידות משטרה. לקחו אותי לגיהנום לזירה עם אנשים מסוכנים להלאה. התאמנו שם כמו חיות רעות ונתנו לי מוטיבציה. היה שם יותר טוב מהטירונות, זאת האסוציאציה. יו, גברים אחו שרמוטה ולא כמו השאר, כמו שרמוטות, כולכם נמושות כמו תינוקות. הזעם שלי בסוף יגמור על כולכם, זה כאילו שאתם מתחבאים מהקטיושות. לכו לאלף עזאזל, אתם והזונות שאיתכם. אתם לא גברים, אתם סתם חרקים. אני אעשה ממכם קצוץ אם תיגעו בי. ואם הולכים ללחמה אז הולכים עד הסוף, וזאת רק ההתחלה וזה עוד לא הסוף. יא, וזה עוד לא הסוף. יא, וזה עוד לא הסוף. לפני שנה הסניטרים לקחו אותי בכוח בכפייה למקום לא נודע. המאפיה הכי גדולה זאת משטרה. הסניטרים שם מגיעים מיחידות מובחרות מהצבא. רוצים לקלוע אותי כי אני מאוד רשע. אני מסוכן לציבור שתדע. אל תתעסק איתי כי אני ארסק אותך. אמבולנס ושתי ניידות משטרה. לקחו אותי לגיהנום לזירה עם אנשים מסוכנים להלאה. התאמנו שם כמו חיות רעות ונתנו לי מוטיבציה. היה שם יותר טוב מהטירונות, זאת האסוציאציה. גברים אחו שרמוטה ולא כמו הרשע, כמו שרמוטות, כולכם נמושות כמו תינוקות. הזעם שלי בסוף יגמור על כולכם, זה כאילו שאתם מתחבאים מהקטיושות. לכו לאלף עזאזל ואתם והזונות שאיתכם. אתם לא גברים, אתם סתם חרקים. אני אעשה מכם קצוץ עד אם תיגעו בי. ואם הולכים למלחמה אז הולכים עד הסוף, וזאת רק ההתחלה וזה עוד לא הסוף. וזה עוד לא הסוף. Yeah.